עם אבא, הולכים לסרט עם אבא, הולכים לסרט עם אבא, הולכים לסרט עם אבא. די, תהיו בשקט כבר, לא סרט ולא אבא, די עם זה. אבא, אולי... מה הוא אומר? מה קרה עכשיו? מה היום? אולי נלך למוקדון, אני לא יודע, אני צריך לראות מתי נגמר הסרט, צריך להחזיר אתכם לאמא עד 5. עומר, רוצה לשחק משחק שלמדתי היום בבית הספר? מה, איזה משחק? איזה משחק, עומר? איזה משחק? חלאס עם זה. מה, למה את בוכה מותק? למה את בוכה? סליחה, אבא סתם עצבן. בואי נלך לסרט. סבתא לי, מה קורה עם התור? למה לא זזים? אוי באמת, כרגע דיברנו על הצעירים. מה זה משנה אם אני אתקדם? הם צריכים לעמוד בתור כמו שצריך. הם חוצפנים. נכון, שמעון, בכל מקרה, מחר אתה צריך ללכת לקופת חולים להביא תרופות. יום רביעי מחר. ייגמרו לך התרופות. אז בסדר, אז אני אלך קופת חולים, אבל את לא תגידי לי מתי ללכת, אבל אני אלך מתי שנוח לי. ואני אראה אנשים שם הרבה, אני אלך לשוק. זה לא בסדר, הנה כרגע דיברנו על זה. נכון. חוצפה של צעירים. הציבים האלה, חוצפנים. אני מצטער, פשוט החברים המפולרים שלי דחפו אותי. אבל זה לא זה לא בסדר. רק בכוונה, באמת. אתם צריכים להתנהג בהתאם, אנשים מבוגרים עומדים כאן בתור. נכון. אני הפעם סולחת לך חמוד. סליחה ולא. אני סולחת לך. פשוט סתומי. די, ג'ינג'י, די. אל תהיה קוקסינר. כולה ליטפתי אותך בקטנה, די. אידיוט. אני לא יפה, אתה יודע שג'ינג'ר יש לה נגיעות. נכון, ג'ינג'י, מה לך? דאדה נגע בך, ליפה אותך. מה קרה אחר כך? אמרת? פשוט חרות. זה. פשוט חרות. איך הקופת? הייתי כמו סרט. איזה? 3 בערך. תודה. נו, מה השעה? מה נראה לי שהשעה? תגיד כבר. הכל בסדר. עכשיו רק 3, עוד זמן לסרט. ובא לך אחר כך ללכת לאכול איפשהו? טוב.